ما تسافرش يلا ان شاء الله تخير. تاخد معايا، بتاخد معايا مخنس الطاقة ولا زي الزوق. الله شنو مجيب انت فين ما كلها ما عايز ترون اكو جيمر فاهم جيمر فاهم جيمر تم فين تم دغش شوية تلو اه دغش شوية ما ما كيش ما يعني كيش بدي اشتغل انت تقليش تم خنيست كيف تخلو اه لا اقول لك اخشى طب بوكر طوب لخول المازينين زامي تمليم أبي تبليم يكون إخ أد وش طيب هرم هويد يا تزغلط تفاشل شوية لا مش مفكرت أتدا أتدا شو أبش اللي يوسف بن خنان ألوف وخباني سنة برسنوي ما يكش سبورتيفي ما ما عنده انا اذكر انك ايش ما يصير لا اذكر طب ايش ليه اخذ بدك نسيت ابو تاخذ يعني شو ما ينزلها نحن مدخلين اخشاب بامدينو بخف دال بخف خف خف جيمل كان بامدينو بيوم خف جيمل بتبت אנחנו בעיצומם של ה-30 יום של קודם החג, אז אנחנו מתחילים היום בקורס הסראבים, כפי שבסוף השיעור שעבר אני אמרתי על זה בהתפעלות, שכמה נעים הם מהותם של, של, של חבדניקים שמתכונן, אז מתכוננים. אז אנחנו נלמד את, ה, את המיימר הנוגע למיימר ההילולה, של י' שבט בוס וגני, והשנה זה הפרק ה-13, הלא, לנו יודעים שיש 20 פרקים להמשך, והרב התחיל בתשי"א, תשי"א לברר את הפרק הראשון, כך שבחוף ג' הוא הגיע לפרק ה-13, ובלמד א' הוא התחיל עוד פעם, את פרק ראשון, ובמ"ג הרב הגיע פעם לפרק ה-13, ואחרי זה יש לנו את, טוב, אחרי זה יש לנו בהמשך, יש לנו עוד פעם, בפעם הרביעית אנחנו אוחזים בפרק 13 של בוס לגן. אנחנו נלמד את המיימר שם"ג, למה לא את חוף ג', זה מטעם הקומוס. ללמוד. מי שרוצה להבין למה לא את מ"ג, את חוף ג', אז שילמה את חוף ג' ויבין למה לא. כן, עכשיו. האמת היא למה כן, אבל טוב, אני מתחיל להסתבך עם הלשון. באתי לגניח אותי כלה. כן, במיימר הזה, רגע, לפני הכל, בהמשך הזה, אז הרבי בכל מיימר מסכם את כל המאמרים. את המאמרים הקודמים, כן, כלומר, את מיימר של הרב רייץ, הוא מסכם. והנה פה, הוא מתחיל בעצם, המיימר עצמו, איפה שהוא מתחיל להסביר אותו, זה יהיה עוד כמה עמודים. כן, טוב, ברור. באתי לגניח אותי כלה, אפשר ללמוד את זה מהר, כי כולנו למדנו את זה כבר בשנה שעברה. כן. באתי לגניח אותי כלה, מביא על זה כבוד דושת מורי חמי אדמו"ר, בעל ההילולה במאמרו, דיבור המתחיל זה שניתן על ידו ללמוד שבט בפעם הראשונה, טוב שניות. פניני, אז נעשה מנהג ישראל תהיה, ללמדי בעשירי בשבט בכל שנה ושנה. כן. את הסקירה מה שאמרתי בשתי שורות חשובות, אז אם כן, אומר בעל הלול ואומר הדיבור המתחיל זה, דאי תלמד רשבה, וגמי וגמי, זה מקום שהיה עיקרי בתחילה. באתי לגני, למקום של השעשועים שלי, למקום שהיה, שמקום שהיה עיקרי בתחילה, דיקה שכינה, בתחתונים הייתה. על ידי איזה עניינים ברצו רצויים, נסתרגש כנער, מן המטה למעלה.
הנה עניין הידוע, האדם הראשון נסתלקה השכינה מארצו, כי הראשון, עדי השבעה נראים ותרצים של אחרי זה נסתלקה עד לרקיע השביעים. זאת אומרת, כל אחד מהאנשים, עוד המורישני, ולאחריו כל אחד מהאנשים, שבע דורות, הם סילקו את השכינה על ידי מעשיהם, השכינה נסתלקה על ידי מעשיהם, עד לרקיע השביעים. אחר כך עמדו שבעה צדיקים, והוריד את השכינה מלמעלה למטה, ואברהם אבינו, אחד היה אברהם, הוריד גם רקיע השביעי לשישי. והצדיקים שאחריו הורידו למטה יותר, עד שבא משה, שהוא העשירי, שהוא השביעי, וכל השביעים חביבים, והורידם רקיע א' למטה בארץ. זה בעצם תורף דברי המדרש בעניין הזה. ואז הוא ממשיך לסכם, ממשיך הרב לסכם את מה שאומר הרב ריאקס במאמרו, ולבאר דרגת עיקר שכינה שממשיכים למטה. הלא כתוב שם שעיקר שכינה בתחתונים הייתה. מה זה העיקר שכינה הזאת שהייתה בתחתונים? מביא המאמר, הסתלק עיקר הדקות שבריחו בכול העלמין. התפשט כבודו של הקדוש ברוך הוא בכל העולמות. אז אם כן, בעצם, באופן יסודי, כשאנחנו אומרים הסתלקו, כן, וגם הסתלקס שאומרים על מישהו שהיה הסתלקס, אז מתכוונים שהוא הסתלק, הוא כבר הלך, כן? ופה, ריאקס מסביר הסתלק, עיקר הדקות שבריך הוא בכל העולמין, כן, הוא אומר, הוא מסביר את זה הרבה, זה פירוש בכול עלמין, שהוא בכולו עלמין בשווה. שזה מורה על גודל העילוי במדרגה הזו, שהיא בחינת אור שלמעלה משייכות לעולמות, בחינת צובב. זאת אומרת, הפירוש הוא פה, זה לא שברא, נעלם, אלא התפשט, הסתלק זה התפשט, והוא מביא את בכול עלמין, הסתר לי קרוא דקות שברכו. רגע, אנחנו אומרים שהסתלק, השכינה הסתלקה. עכשיו הוא בא ומקיש מה זה הסתלקה, כתוב כד הסקף יסיטרא אחרי, הסתר לי קרוא דקות שברכו בכול העלמין. זאת אומרת, אז מה הכוונה שכשאתה כופה את היצר הרע, את הסיטרא אחרי, אז מסתלק עיקר דקות שברכו בכול העלמין. אבל זה לא הפירוש שהוא בורח מהעולם. אלא משמעות, משמעות הפוכה. הסתר יקר הדקות שבריך בכול העלמין, זה הפירוש התפשט. יקר הזה כבוד, כן? הכבוד של השם בכל העולמות. מה זה בכל העולמות? הוא רוצה להגיד לנו שבית, זה נמשך, מה זה המשכות לכל העולמות? זה חייב להיות סוג כזה של אור, שבעצם הוא שווה בכל העולמות. בעצם זה יכול להיות שאני ממשיך המשכת אור, הסקף ילד קטנה שלי ואני ממשיך אור לכל העולמות, אלא זו דרגת אור כזאת שבגלל שכל העולמות הם שווים, וזה שולך לדרגה שסובב כל העולמים, שהיא בחינת אור, שלמעלה משלחות לעולמות, בחינת סובב, של חרימה של המשכת אור, הוא בכל העולמות בשווה. זהו גם מה שהמשכת אור זה נקרא בשם הסתלקות, הסתלק יקרא דקות שבכל כל העולמים, ויותר גילוי אור הסובב בכל עולמים בבחינת רוממות. זאת אומרת, מה העניין של הסתלק? למה הסתלק? זאת ההגדרה להמשכת האור הזאת, כן? זה קצת הגדרה מוזרה. כל שאנחנו מסבירים מסתם מקורות הקודש ברוך הוא לעלמין, אנחנו לא מגדירים את זה כהסתלק, אלא כהתפשט. מכיוון, למה הגדרה בצורה כזאת של הסתלקות? אומר הרבר, מכיוון, רגע, שלחשת המשכת אור, וזה מה שהמשכת אור זה נקרא בשם הסתלקות, זה להיות תלוי, הסובב, כל העולמי בתלת רומות, מכיוון שכל העניין של המשכה, את המשכה הזאת היא חונקפית, אין לי באופן מוכן כזה שזה מדהים בצורה, לכן המשכה כזאת זה כאילו אתה יצאת ממקום של כפית בפה למקום של רוממות, הוא בא
והתפקיד של כל אחד ואחד מישראל הוא להמשיך אור זה, שיהיה בגילוי למטה. כמו שכתוב, צדיקים ירשו ארץ וישכנו עד עליה. ועבודת הצדיקים, ואומר כולם צדיקים, היא להשכין ולהמשיך מבחינת עד, שוכן עד מרום הקדוש, עליה, להמשיך עד בארץ, ולמה זה התחתון שאין תחתון למטה ממנו. וזאת אומרת, שבעצם, כן, בהמשך המאמר שם, הוא מסביר את העניין של איסקפיה ואיסתחה, כן, שם, אם אנחנו נזכרים באותיות הראשונות, אלה שחוזרים בי' שבט, אז מוסבר שם העניין של איסקפיה ואיסתחה, כלומר, יש לנו איזו פעולה כפולה פה, יש פה את מה שמשה רבינו עשה, הוא הביא את השכינה, עיקר שכינה, הוא הביא אותה בחזרה לתחתונים, מרקיעה, ראשון לארץ, שזה מסתבר כנראה שזאת הנקודה הכי בעייתית. מדוע? מכיוון שהירידה, כאילו, שזה יתלבש וזה יהיה וזה יהיה נוכח ובמקום הכי נמוך, זה כאילו, בואו נחשוב, זה כמו, הנה, כמו הארונות האלה שעושים. כן, אז חותכים ובונים ועושים, אבל להביא אותם למצב שאם תראה אהרון ההוא עם פוליטורה ושפשוף ושיוף, שזה יהפוך להיות מציאות מושלמת, זו המציאות המושלמת, היא הכי, היא קשה, כן, זו מציאות שקשה לעשות אותה, להוריד את העולם, ככה לנעול אותה, כמו חגורת בטיחות, לשמר אותו לקיר, להצניק אותו לקיר, כן, לא, רגע, חכי, רגע, זה רקיע, שם זה עוד רקיע, רקיע חמישי עוד, יש עוד, זה דוגמה למשהו אחר. אבל גם במשה היה פשוט, הוריד את זה, והרי ידוע שמשה רבינו, שהוא הוריד את זה למטה, הוא הוריד את זה עד למקום, שיש בית לשכינה, והיא משתכנת ויושבת פה למטה, ומשם היא מהירה בכלל, ואנחנו שם צריכים, יש לנו את העבודה, לבוא ולהביא את זה אלינו גם, כן? וזה נעשה, הידים נעשינו ועדותינו. אז שם הוא אומר, במיימר הוא אומר, על ידי איסקפיה ואיסתחה, על ידי שאנחנו עושים את העבודה של איסקפיה ואיסתחה, ואז זה מתקשר בנקודה הזאת של איסתלקי קורא, כן? מה שכתוב הסתלק עיקר, זה מדבר בעצם, מדבר עלינו, איך שאנחנו ממשיכים את זה. מה המשמעות, אני לא יודע בדיוק להגיד עכשיו, של ה... כן, אז מישר רבינו עובד את זה, הסתלק עיקר את הקרות שבדרך, הוריד את זה לרקיע א', והכל טוב ויפה. נו, ומה אנחנו הצדיקים עושים? כן, אז... מגנקים תעוות מהרמות אחרי זה, אחרי שלא היה להם, כולי שכנראה, הוא משאר את זה פתאום כלולי לעולם, אני לא יודע, אני משאר, אבל זה מסתום כתוב באחד מממרי המשך, ואנחנו פועלים שזה יהיה, שזה יבוא אליי גם כן, שזה יבוא אליי, העניין הזה, שעל ידי עסקת מסתכה, אז יגידו, הוא גם בי. וזה שומע שמעניין, מה יקרים? ויש רבינו עשיית המשכן, נוסף על מה שהציווי על עשיית המשכן, היה על ידי משה רבינו, כן, כל הגילוי הזה, של, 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 ויקחו לכת התרומה, כן, וצווה, וכל הדברים האלה, שזה עדיין על ידי משה רבינו, אבל למה יעשה בפועל? ואנחנו יודעים שמי עשה את המשכן? בצלאל. אז בצלאל לא עשה את המשכן. ובני ישראל הביאו את הכסף, ובצלאל בנה את הכלים ואת הקירות וכל הדברים. ובכל זאת אנחנו יודעים שבסופו של דבר, את ההרכבה הסופית של המשכן, מי עשה? זה גם איש רבינו. זאת אומרת, זה מה שמעניינים העיקרים למשה רבינו עשיית המשכן, תוסף על מה שהציבור על עשיית המשכן היה אדון משה רבינו, הנה גם לאחרי שעשו בני ישראל כל ממלכת המשכן, ככל אשר ציווה השם את משה, לא היו יכולים להקימו.
והקמת המשכן הייתה על ידי משה רבינו עצמו, קניין המשכן, כמו שכתוב, עשו לי מקדש ושכנתי בתוכם, המשכת עיקר שכינה, ושכנתי למטה בארץ, והגם ש... רגע, עוד פעם, אם כן, בסופו של דבר, מי שעשה את הדברים בפועל ממש, זה היה משה רבינו. קניין המשכן, שכתוב, ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם, המשכת עיקר שכינה למטה בארץ. מה עניינו של המשכן? משכן זה לא, זה לא הקירות, כאלה שבנו גם פירמידות, גם זה נושא בעולם. והגם שדרשו רגל, ושכנתי בתוכם ומתוך כל אחד ואחד מישראל, הרי אין עניין יוצא מפשוטו, שהשראת השכינה הייתה במשכן הגשמי, ויודעים ומוטט על דברים גשמיים שמהם נעשה המשכן. וגם שכנתי בתוכם, בתוך כל אחד ואחד מישראל, היה על ידי ושכנתי בתוכם. ומכיוון שעניינו של משה, זאת אומרת, באמת נכון, אנחנו מבינים את זה של ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם, סופית לי, שזה צריך לשכון, או בסוף צריך לשכון בי ובך. אבל אנחנו צריכים לזכור ש... רגע, אבל מה כתוב ושכנתי בתוכם? שכן. זה כתוב, נכון, בתוך כל אחד ואחד מישראל, אז מה, אנחנו פשוט משכים את הפירוש ושכנתי בתוכם, שזה הולך על השראת השכינה בבית המקדש, אנחנו משכים את זה למקום של, זה למקום אישי ופרטי, כן, זה הנקודה. לא, שני הדברים נכונים. גם השכנתי בתוכם, בתוך כל אחד ואחד מישראל, הוא מקרא יוצא מידי פשוטו, זה חייב להיות דרך המשכן. זאת אומרת שבעצם הפעולה של משה רבינו היא ניכרת באפית הפרטית שלי, אני עושה סקף יביסת חרת, וביסודם של הדברים, מה שהסקף וביסבח שלי היא פועלת, זה מכוח ושכנתי בתוכם שבמשכן שמשה רבינו עושה את זה. זאת אומרת, מה שאני חושב, אני באתי לפחד, אני עושה הסקף וביסבח, צדיק גדול שעושה הסקף וביסבח, אני יודע שבעצם זה מי שרבינו, כי את הנקודה הסופית, נכון, מי שרבינו ציווה, מי שרבינו דרבן, מי שרבינו, את הכל עשו בני ישראל, הביאו את הכסף, בני ישראל הביאו את הזהב, בצלם הוא גילף ובדה וחיבר וחיסר ורקם וערך, ובסופו של דבר, אבל את המשכן זה מי שרבינו, כן, את ההשראה, למה, מה הנקודה? כפי שאמרת, אנשים גם בנו פירמידה באותו זמן, בנו כל מיני מקומות גדולים ויפים, אלא פה הנקודה של המשכן זה השראת שכינה, ומילא גם השראת שכינה, גם שלי, המשית הפרטית של עסקה וביסבת, היא גם כן באה על ידי מי של רבינו. אז בואו, רגע. כובע לזכות שמעון. כן, אין תורנת, ינון, ינון, ינון חסר מאוד. וגם שדרושו רזל בתוכם בתוך כל אחד ואחד מישראל, הוא שואל כאילו, הרי עניין יוצא מדי פשוטו, שהשראת שכינה הייתה במשכן הגשמי ביוגים, ובתדבר דברים גשמיים שהם נעשה המשכן. וגם ושכנתי בתוכם, בתוך... מעניין רגע, הסוגריים האלה זה במים, שזה דברי המלאקת, כן? שמסבירים, כן? אם זה הסברים, זה מוציא לי את החיות. את החיות מהם, כן, ואתה לחזור פה. מה, מישהו יודע? זה המיימר, אוקיי, יופי, אז מחיות עליכם. זה בסדר. אני אגיד מהמיימר, מי? השלחה בקודם? לא, שהרב אומר את זה, זה חלק מהמיימר. אני יודע מה, יכול להיות שאתה יודע, לפעמים יש פה בהוצאות האלה המנוקדות, אז זה... תוספת ביור. כשיש קאט של איתגרפיה,
יש קדים שנתקע, אני לא יודע, יש לי פעמים יש לו רבי מילים, כן. הם עושים פה תרגומי מילים. כן, אבל... אדם סוגרה, אמר. אתה יודע איך מתרגמים בחדר? אדם כיקריב מכם. נו. אדם שיביא קורבן מכם. זה תקום. ככה. כל שנה בחדר. כלומר, למשל, שניתן לדון יוד של הפעם ראשינו, אולי הטוב שני יוד בהתחלת המיימר ו... לא, לא, לא. לא? לא, אבל יש, זה כן, יש לנו שהתפשט כבודו של הקדוש ברוך הוא. לא, מלכות שמיים, הוא אומרים שווה. זה שווה מלכות שמיים. זה סוגריים, אם אתם שמים צבע אחר או אותיות אחרות קצת. כן, אתה רואה את זה, זה מה שהוא אומר. תהיה, כן, מלכות לדרכיה, אם יש שווה. זה לא מהמיימר. אתה התכוונת לראשונים? בוא לא ניכנס לזה, לא אמרתי כלום. זה מהם, אני שליטי על הקונספט. אני יודע עריכה. בסדר. וגם, תמיד נזכור, תמיד אגב, נחפש את זה בכל זאת, כן? וגם. וגם שדרשו רב רעל, ושחרמתי בתוכם בכל כל אחד ואחד מישראל. אבל אין עניין יוצא מזה פשוטו, בהשראת שכינה, אתה לא משכן לגשמים, ויודגים, אבל בתדר דברים גשמים, שאין לעשה משכן. וגם ושחרמתי בתוכם של כל אחד ואחד מישראל הזה, שאנחנו אומרים, היה עבוד, ושחרמתי בתוכם הפשיט, של הקמת המשכן. וכיוון שלינו של משה, רב, של משה הוא להמשיך שכינה מרקיע אלף, למטה בארץ, לכן על ידי דווקא ניתן הציבור. זה העניין של מייש רבנו, מייש רבנו עניינו להמשיך אלוקות בארץ. ולכן על ידו דווקא ניתן הציווי, נתינת הכוח, עושיית המשכן. את הדברים, כולל גם עניין הרוחני בעשיית המשכן, כמו שהוא בכל הדורות, אחרי משה, להמשיך, עיקר שכנת התחתונים בעולם, אז זה התחתון של תחתון למטה ממנו. וזהו, מה שהמשכן היה מעצי שיטים, שמהם עשו הקרשים, כמו שכתוב, ועשית את הקרשים למשכן עצי שיטים עומדים, קרש ותורת שקר, והשקר דורם, הבא מהשטות דלאום הזה. בין אדם עובר עבירה, אם כן נכנס ברוח שטות. שההתחלה היא רק הטעיה בלבד, וכמו שיטה ונטייה, שנותן קצת מדרך הלשה, דרך הווי לעשות זאת לא משפט. מהטעיה הזו הוא בא לידי, הוא בא לשטות ממש, עד שעובר עבירה מהרצליים, ועל ידי עבודה ועשית את הקרשים למשכן לצי שיטים עומדים, שמהפכים השטות לעומת זאת לשטות בקדושה, צי שיטים, והשקר בעולם לקרש, לקרש המשכן, קרשים למשכן, על ידי זה נעשה ושכנתי בתוכם שחת, עיקר שכינה בתחתונים. עד, והתחתון שהיה בו לפני זה, שטות דלוח הזו ושקר בעולם, תחתון שאין תחתון למטה ממנו. וזאת אומרת, כן, אני קראתי, קראתי הרבה, רשמות התגלצתי. כן, זה לא לקרוא, ראית פעם זקן רץ? הוא לא רץ, הוא פשוט מאוד, הוא שומר לו ליפול. כן, הוא לא... כשהוא מפסיק להיות זריז, אז הוא נופל על הפנים, על האף. אז הוא לוקח הליכון. בטבות עם הרבה זקנים. כן, ודאי, נו, מה? ניסוי. בדקתי את הנושא, זה עניין אותי, איך ש... מה, איך זקנים רצים. כן, אם כן, אומר הרבי ככה. ואיך, ואיזה נעשה? יש השיטה פה זה, ועשית למשכן עצי שיטים עומדים, כן? יש קרשים, קרש זה אותיות, שקר, והעניין של עשיית המשכן היא לקחת את השקרים של העולם, את המציאות של העולם, זה השקר של העולם, מה זה השקר של העולם? תפס, העולם מצליח לקחת, כל דבר גשמי, לא מה? גשמי, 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 זה פעם שמעתי למישהו כך אמר, מה ההבדל? גשמי לחומרי. זאת אומרת, גשמי זה מצב צבירה. עוצף, גז, נוזל, רוחני, גשמי. חומרי זה שאתה עושה מהגשמי עניין. שהגשמי,
אין חור. חור זה שאתה לקחת את הגשמי הזה, וזה אופס, וזה הפך להיות. ופה מתבטא השקר, זה כבר עניין, תוכנית בישול. זה לא המרכיבים. בעצם, מה זה השקר של העולם? השקר של העולם? איזה ברסלב מדברים הרבה על שקר. אה? את הדיבור הזה? לא, לא. אין לי ותק. מפריע אותי? כן. שקר. עניין זה לא, אתה יודע מה אתה מזכיר לי? היה בלי שמות באיזה עיר מסוימת, היה איזה מוסד מסוים של מישהו, ובראש המוסד היה מישהו שמה זה אמרו, על אף יש לו רוח הקדש, והוא היה, הוא יצר שיט בעביד את השם, משהו נפלא, אחרי זה כל העסק התפרק, התמוטט, תפסו אותו בכל מיני עניונים, עניונים בלתי רצויים. אבל אני הייתי הולך באותו זמן, בלי להתנצל, הייתי הולך... חשבו בוקר למיק ממך. הייתי הולך, כל בוקר הייתי הולך למעיין פה. לא יודע. זה מעיין מנחם, זה תחליף למעיין ההוא. כן? על שם המעיין. על שם המעיין ההוא, הייתי הולך לאצטדיון, שם הייתי הולך, והייתי פוגש שם שני בחורים שלמדו בישיבה הזאת, וזה מסתחבקים. ואחרי זה היה התפוצץ כל הפרשה, היום אני רואה אותם, הגיע אלול של אותה שנה, אני יורד לשם, ואני רואה אותם, אני כל כך שמחתי, כי וואו, ועדיין חיים. התפרק, לא התפרק, נשארו דתיים, איזה יופי, איזה יופי לראות אתכם, אני אומר, ועכשיו אחד מהם תמיד היה כזה מאוד קרוב לחב"ד, והשני כזה סוג של, לא מתנגד, לא ידענו. לא צריך לתת הגדרות לכל דבר, אתם רואים שאני בורח מהגדרות. אתה לא צריך לדבר. רגע, חכה רגע. קיצר, אני שואלת, נו, מה נשמע, איך אלול? אז ההוא היה קצת מסתג, הוא אומר, אלול! זה מה לך בשדה? זאת אומרת, מה אתם מבינים בשדה? אתם לא הולכים לשדה בכלל. זה דופל. אחותי, והקפיץ לי את הפיוז הזאת, שירים. אז מינוס בשדה, שהדמור הזקן אומר, חלקות התורה, בשביל שיטות, צריך להיות אדם, שהוא יכול לקחת את השדה, אבל מי, שהוא לא קדוש, והוא מרביר שיטוי, אז יוצא מזה כל החורבנות של העולם. ואני הרגשתי שנתתי לו נוק אאוט. ואתה אומר שהוא לא יפנו על הארץ. הוספת עליו. שיצא מהשדה. שיצא מהשדה הזה, שיהיה לך שדה מגנטי. שדה חשמלי. טוב. אתה לא צריך להרביר שיטוי, זה נקודה. אני לא מכיר. פה? אין לה פה? אין לה פה. אתה שם את הלב, אתה שם את הלב ככה, עכשיו השבת מתחילה וזה מתחיל להתארך, אבל בבוקר זה עוד ממשיך להתקצר. אין תיאום, אין תיאום. אין תיאום, מצוינת. מה? מה? שיר השירים, אתה יודע, הם רצים אחד מול השם, וחבר'ה, סליפה נתחילים, והוא רץ אחרי, והוא רץ אחרי. הם יפגשו רק בגאולה האמיתית והשלמה. ואני לא יודעת איך, רגע, שזה כנראה רחובות בשווקים, כשאתה שאלה לנו שם, אלא מה זה ב... הנה, סוף סוף הבנתי, עדיין אפשר, אתם יודעים, אף פעם מישהו שם. אני ארץ ב-40 ו...